של קיבוץ רבדים, והוא איזשהו חיבור יותר נכון ויותר טוב עם הסביבה, ולכן אנחנו גם שותלים, גם נלך לראות את המשך הפעילות שלנו בקומפוסט. נראה אחרי שאנחנו שופכים באשפה את החומר האורגני מה קורה איתו, ואז נלך לשמוע סיפורים של רבדים. אז סמי ייסע ראשון, נגיע לקומפוסט, נעצר, נרד כמו טיול תיירים. אני אסביר כמה מילים ונמשיך לשנייה. מה זה ייסע ראשון? או ילך, או איך שהולך את ההשפעה שאנחנו מפרידים בכזו רצינות ואכפתיות. התמדה. ובהתמדה, נכון. ההשפעה שלכם נכנסת לתוך הפחים הירוקים, ויש לנו הסכם עם ההשפעה עם המכונית השפעה של המועצה ועם המועצה גם כן, שהם פעם בשבוע לוקחים את ההשפעה הרגילה, פעם בשבוע הם לוקחים את ההשפעה האורגנית. הם לוקחים את ההשפעה האורגנית ומביאים אותה לפה. אני אומרת להם באיזה מקום לשים. אחרי שהם שמים את ההשפעה האורגנית, אני מגיעה לפה, אוספת מההשפעה את כל הניילונים והבקבוקים והבגדים כל מה שלא אורגני. את כל מה שאני מוצאת שמישהו לא שם לב ושופך, הרי כולנו אנשים, ושמה בפח, מוציאה את זה, משאירה רק את הדברים האורגניים, מקווה שהצלחתי את הרוב, ואז אני שמה על ההשפעה הרטובה גזם שאני לוקחת מפה, גזם שהם שמים לי, ושמה על, וזה למה? גם בגלל שזה נכון כימית לכל האינטראקציה, וגם כי זה מונע הטלת זבובים וכל הדברים שבריחות, כל מה שאנחנו לא רוצים, וזהו, זה יושב לו. שבוע אחרי זה עוד פעם את אותו תהליך, עד שמגיע לשלב שהמשאית כבר לא יכולה להיכנס הנה, ואז אנחנו עוברים לתא הבא. ברגע שאנחנו משאירים את זה, כל חודשיים אני מביאה הנה את הטרקטור של הרפת, הם מערבלים עוד פעם. זה שהם מערבלים זה מצוין, כי אני מוצאת עוד חתיכות של ניילונים ודברים כאלה. אני רוצה לציין לטובה גם את הנהג משאית של המועצה, שהוא באמת לא היה חייב לעשות את זה והוא עושה, אבל גם את כל הכלבים, זה ממש תחנת האכלה. הם באים, אוכלים מה שהם רוצים, הם גם חופרים, אני מצליחה גם להוציא עוד ניילונים ועוד דברים, ככה אני מנקה כל פעם יותר. ואחרי שנה יוצא יופי של קומפוסט. שהקומפוסט זה בעצם חומר אורגני, הוא חוזר לאדמה והוא חשוב לצמחים, הוא המזון של הצמחים. ואתם רואים ברכה בעמלכם, וזה שאתם שותפים לכל העשייה הזאת. מה שאנחנו יכולים בפרספקטיבה להגיד לכם